עולם הארכיאולוגיה כמרקחה וההיסטוריה בוערת. רחוב מדרגות, רחב ידיים מתקופת בית שני, נחשף בחשאי בשלושת החודשים האחרונים בעיר דוד. זו ככל הנראה הדרך של עולי הרגל להר הבית. כל הפרטים החדשים בכתבתו הבלעדית של בני ליס. מכל התגליות שהיו כאן בעיר דוד בשנה האחרונה, זו התגלית החשובה ביותר. החיבור שבין עיר דוד לבין הר הבית בתקופת בית שני. הרחוב הראשי שהוליך את המתפללים מהר הבית אל ברכת השילוח. המדרגות, מנהרת המסתור של המורדים בתקופת בית שני. כל אלה נותנים היום תמונה בהירה, יפה, שלא ראינו בעבר. הרחוב, כך נחשף, אין כאן שימור או שחזור. מרצפות גדולות שכאלה ובעובי שכזה לא נראו. זה רחוב מלכותי. בעבר, אז, הרחוב היה מתחת השמיים, היום מתחת אלפי טונות שפכים והריסות של המלחמה. בצידי המדרגות חצובות בסלע חנויות. ומתחת למדרגות מנהרות המסתור. הן שימשו למעבר תת-קרקעי בכל שטחי ירושלים של אז. כאן הסתתרו המורדים וכך נתגלו כלי הבישול שלהם. כאן ישבו האלפים והמתינו לסיום המלחמה. פלביוס מספר כי שכ2,000 נמצאו מתים ברעב בתוך המנהרות. הסוף ידוע, הרומאים מסתייעים כנראה במלשינים. ברגע שהם עלו על זה, אז הם כבר מתחת לכל רחוב מרוצף, כמו שהיום עושים תעלות מתחת לרחובות. כך גם בעת ההיא עשו את התעלות מתחת לרחובות, רחבות. אז הם פתחו, הרימו מרצפות, ואם לא הצליחו להרים, כי אלה הם בכל אופן לוחות אבן מאוד גדולים, אז שברו אותם. הם נכנסו פנימה וחטפו את האנשים אחד אחד. את החורים הללו במרצפות עשו הרומאים. הנה ממש כאן, הם שיברו לאורך הרחוב את המרצפות והוציאו דרכן את המסתתרים, את מנהיגי המרד והרגו אותם. בדעת הארכיאולוגים להמשיך לחפור עוד 600 מטרים במעלה ההר אל הר הבית. למטייל תהיה תחושת ההליכה כפי שעשו אז בתקופת בית שני. את החפירה מממנת עמותת אלעד, בגן הלאומי, והחופרים הם מרשות העתיקות. בשלב זה הופסקה החפירה והמקום נסגר. לאט לאט נחשפת הדרך אל הר הבית ואל בית המקדש.